אז רגע, אז לפני הכל אני חייב לשאול שאלת uh, הדיוטה, הדיוט בהי. מה, גברים, uh, נכון? איך זה? גברים ימעדים נשים מנוגה? יש, ב, האם יש מדעית פערים במיניות ובתשוקה בין גברים ונשים? השאלה מה זה מדעית? לאחרונה <מד> קראתי מחקרים שאומרים שאם אנחנו מדברים על מבחינת הנאה פיזיולוגית, אין הבדלים. זאת אומרת, זה לא שגבר יכול ליהנות יותר מבחינה גופנית מאישה, או אישה יותר מגבר. אין הבדלים. שוב, זה קצת קשה להשוות, כי אף אחד לא היה פה ושם. אבל באופן כללי, המדדי ההנאה הפיזיולוגיים הם די שווים. אז פה אנחנו יודעים את זה. שווים באברי המין, שווים בגוף, שווים באט. זה חמוד ששאלת על אברי המין, אז באמת הרבה פעמים משווים את הקליטוריס, את הדגדגן, לפין. למה? תשאל. למה? למה משווים את הדגדגן לפין? כי יש להם אלמנטים כמו המון קצוות עצבים, וזה מה שיוצר ריגוש. הדגדגן עצמו יש לו עשרת אלפים קצוות עצבים. אז עשר אלף זה עליו. אבל <laughs> על לפני <laughs> ארבעה חודשים בכנס חדש יצא מחקר שאין לו שמונת אלפים קצוות עצבים. יש עשר אלף קצוות עצבים. מצאו עוד אלפיים. המדע התקדם ואיתרנו עוד אלפיים. מצאו עוד אלפיים, אתה קולט? זה מה שמסביר גם למה מגע ישיר יכול להיות גם כואב ולא תמיד מענג. מה שנקרא Overwhelming קצת. נכון, והטענה היא ש-Head of the Pines, ופה אני לא יודעת כמה קצוות עצבים יש, אבל ראש הפין הוא גם מאוד רגיש למגע הוא מכיר גם הרבה קצות עצבים. בדיוק, בעקבות אותה סיבה, וגם הדגדגן הוא... תוך כדי עוררות מינית, מזדקר, מתמלא בדם ובדומה לפין. הוא גם מזדקר ומתמלא בדם והופך להיות זקפה, וגם הוא יש לו זקפה קטנה שם. ובכל זאת חוויית החדירה, בין אם מהצד של הגבר או מהצד של האישה, אני מקווה שזה בסדר, הנה אנחנו מתחילים פה עם השירות, תראה? וגם אני נפתח. אתה רואה? היא חוויה קצת שונה לשני הצדדים. האם? החוויה של ההכלה, או החוויה של החדירה, והחוויה של ההיחדרות, אני מניח, היא שונה. אני חושבת שהמשמעות הפסיכולוגית פה טמונה בעצם בתוך ה... איך שגדלנו. ומשם מתחילים הפערים במיטה. Hmm. איך זאת גדלנו. זאת אומרת, בסוף ביולוגית, מבחינת eh, כמות קצות העצבים, הפעילות הביולוגית של העבר ותחושת ההנאה, גם לנשים וגם לגברים, יש איבר, יש איבר שמאפשר להם לחוש עונג מפעילות מינית. נכון, מדויק. אוקיי. ואז אנחנו אומרים, אוקיי, בוא נסתכל על זה בקונטקסט יותר רחב רגע. תרבותי, חברתי, אנתרופולוגי. פסיכולוגי. בקש, פסיכולוגי, בבקשה. אז בוא נלך להתחלה. ופה באמת התחלתי לספר לך מקודם, אני אספר למאזינים שלא מזמן הרציתי בכנס בינלאומי, כנס שמיועד בעיקר לכל מי שמתעסק ברפואה מינית, שזה רופאים, אורולוגים, גניקולוגים, אה, רופאים סקסולוגים, <laughs> יש שם כל מיני אירועים גים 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 גים, וכדומה, ויש גם מטפלים, ושם אני זוכרת, באתי ואמרתי, טוב, ביקשו ממני להרצות, what women want. ואז אמרתי, אני הולך לבסיס ואני אציג את התסריט המיני, מה שאני תמיד אוהבת לעשות, ואני להסביר על איך אנשים גדלו ואיך הגברים גדלו ועל הפערים האלה בהנאה שבסוף קיימים, לא בגלל הפיזיות, יותר בגלל הפסיכולוגיה של זה. בגלל התסריטים המיניים של שנינו. נכון. שני המינים. נכון, וחשבתי שאני קצת אולי אשעמם, הלכתי כמה פרופסורים, רצתי, זה ישעמם, זה יהיה בסיסי, ובסוף זה היה מטריף, כי זה פשוט כל הפרופסורים המאוד מאוד גדולים שם, שלקחתי זאנקס לרגע כשאני מדברת מולם באמת, מרוב לחץ, באו ואמרו לי זה היה מדהים. גם אם הם יודעים עדיין לשמוע את הסיפור הזה, זה מדהים. ובואו נספר את הסיפור. הסיפור הזה מבוסס הכל על מחקרים. כל מי שירצה אחר כך לשלוח לי אימייל, אני אעביר לכם את הרשימה. זה מתחיל מהיותנו קטנים, כי ילד שהוא קטן אה, ולומד לעשות פיפי, מקבל רשות לגעת בפין. יאללה, תחזיק, תכוון, mm. תיגע, והוא מתחיל להתחבר לתחושות בעצם בין המגע של היד לאיבר. ילדה שהיא קטנה, העבר הוא גם חיצוני, אני משנים ומוסיף, הוא נראה לעין, אתה מדויק, יותר קל להתחבר אליו, זה אני כן יכול להעיד גם, <laughs> <מה> שנקרא, <laughs> לא, כגבר. זה נקרא פינס אונר, mm. כהבעלים של הפינס. זה מה, ש, מה זה, זה התופעה הפסיכולוגית של זה? זה? מה זה אומר פינס אונר? פינס אונר וג'יינה אונר או וולווה אונר, זה למעשה המושגים החדשים שאנחנו משתמשים בהם כדי לא, כדי להכליל את כל מי שהפך להיות הבעלים של פינס ועשה ניתוח. בעצם אה, איש אה, לאישה, אישה לאיש. זה כאילו ה-PC אה, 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 תר... uh, name לכל מי שיש לו התר... איבר מין גברי. נכון, זה אוקיי. הכינויים כדי החדשים. לא, כדי לא לתת לי מגדר תוך כדי. נכון, כדי אוקיי. לא להעליב את כל מי ש... ש... כלומר, אם אני אומרת, נולדת הסיס ג'נדר, ואז יש פינס אורנר, ואני גם השתמשתי במושגים, וזה עשה המון רכשים בקהל, כי זה באמת המושגים הנכונים הבנתי, היום. הבנתי, הבנתי. אז פינס אורנר זה לא מושג פסיכולוגי, זה פשוט מי שיש לו פין. נכון, שאלה, פשוטו כמשמעו, נכון, okay. זה לא אומר okay. שנולדת איתו, אבל יש לך פינה, אתה פינס אונר, אוקיי, אז כבעלים של הפינה, אתה יכולת לעמוד מול המראה באמת, ולהסתכל עליו, נכון, נכון, ואצל וג'יינה אונר, ככה אומרים, נכון, יפה, okay. או וולווה אונר, okay. אוקיי, okay. אז באמת, אצל האישה, לא רק שמסבירים לה בהתחלה, Ee, שהיא לא תשחק עם האיבר כמו הילד שמשפריץ ומה זה תשחק תכוון תזה זה, זה, זה נהיה שעשוע אצל האישה מדייקים אותה כל כך כי אם היא תנגב הפוך. אז החיידקים ייכנסו למה שנקרא אזור שממנו היא מטילה את מימיה, עושה פיפי, -פי, וזה דלקת בדרכי השתן. Mm. ולכן תמיד מלמדים את האישה, את חייבת להיות צעירה, את צריכה לעשות את זה אחורה, שזה לא יעבור, כלומר זה מגיע, עם, מתחיל עם הוראות הפעלה. אין פה שום שעשוע, אין פה שום מגע של היד באיבר, אין פה מקום שאומר, יאה, אני יכולה לגעת בו ולהרגיש, איך זה מרגיש. עם אלמנט של מה שנקרא של זהירות. וגם האופן שבו אנחנו נוטלים את השתן, אני מניח, תקני אותי. זה הרבה פעמים בישיבה, זה בסוג של הסתרה, נכון. או הצנעה, בוא נקרא לזה, בהיעדר מילה אקסטרימיסט אחרת. אני מסכימה איתך, עד <coughs> היום כשאתה רואה ילדים עומדים ועושים פיפי לעד עץ, <coughs> זה מרגיש יותר נורמטיבי מילדה שמורידה ומתיישבת <coughs> לעשות <ומסתגן. לסוף> פיפי. <coughs> זה מרגיש יותר נורמטיבי אצל הגברים, <coughs> ילדים, סליחה, וגם גברים קצת פחות מרגיש לי נורמטיבי, אבל לא נורא.